היי, היום אני אשמח לדבר על התפקיד של הלרינגולוגית בתהליך של התאמה מגדרית. מה זה לרינגולוגית בכלל? לרינגולוגית זה הרופאה או הרופא, לרינגולוג, שמטפלים בהפרעות קול וניתוחים של מיתרי הקול והגרון. ואיך זה משתלב עם התאמה מגדרית? נשים טרנסג'נדריות בעצם רוצות מאיתנו, מהלרינגולוגים, שני דברים. הן רוצות שהקול שלהם יהיה יותר נשי, זאת אומרת שהגובה טון שלו יהיה יותר גבוה, שהם ישתמשו בחלק הגבוה של המנעד הקולי, ולפעמים הם גם רוצות שאנחנו נעדן להם את המראה של הצוואר, את הגרוגרת. היום אני אדבר כמה מילים על נישוי הקול, שזה בעצם התאמה של גובה הטון למגדר הרצוי של נשים טרנסג'נדריות. יש כמה טכניקות לעשות את זה מבחינה כירורגית. בעבר השתמשתי בטכניקה אחת שהצריכה חתך צווארי, והיום יותר ויותר אני משתמשת בטכניקה אחרת, שהיא הטכניקה האנדוסקופית, כי מצאתי שהיא יותר יעילה ויותר סבילה מבחינת הנוחות של המנותחות. הניתוח הזה נעשה כולו דרך הפה. אני משתמשת במכשיר מתכתי שדרכו אני מגיעה לראות את מיתרי הקול בצורה ישירה, ובעצם מה שאני עושה זה מקצרת את מיתרי הקול. אני עושה שני תפרים קטנים על מיתרי הקול כדי לקרב אותם באזור הקדמי שלהם, שנקרא השליבה הקדמית. תדמיינו לכם גיטרה שיש לה מיתר, ועל המיתר אנחנו שמים את הגשר של הגיטרה. קיצור של המיתר מעלה את הפיץ', מעלה את גובה הטון, וזה בדיוק מה שאני עושה בניתוח. אני בעצם תופרת את מיתרי הקול בחלק הקדמי שלהם, ובכך מקצרת את החלק הוויברטורי, את החלק הרוטט, והקול יהיה גבוה יותר. הפיץ' גבוה יותר. זה ניתוח יחסית פשוט, כמו שאמרתי קודם, כולו נעשה דרך הפה, וההחלמה ממנו היא יחסית מהירה, מצריך מנוחה קולית די ממושכת, אבל כל הדברים האלה אפשר לדבר בהזדמנות אחרת.